אין אצל השם מקרה. סיפרתי את זה שבוע שבוע לחבר'ה שלי. יש לי בחור חילוני, כולו קעקועים. כל הגוף קעקועים, נחשים, צפרדעים. 10 מכות על הגוף. בן אדם לא ילד. אמר לי, אני היום מבין כמה אני חייב למלך. אמרתי לו, למה היום? מה קרה? הוא אומר, אני יום אחד חכה בתחנת דלק, רבי דוד, ואני הייתי בן 30 רווק. חכה בתחנת דלק לבוס שלי שיביא לי משכורת. חצי שעה, שעה, שעתיים, לא מגיע הכלב. ואני רוצה את המשכורת, מה אני? אמרתי, מה הולך לעקוץ אותי? עכשיו אני חודש ראשון שלי, אמרתי, יאללה, עבדתי חודש לחינם. והתחלתי לשבת באוטו ולהגיד להם מה עבדתי אצלו. והוא כלב בן כלב, והשם ייקח אותו, וישרוף אותו, ויעשה אותו על האש על המנגל, והלוואי עשה תאונה ולא יבוא. אומר, קיללתי את אבא של אמא, של דודה, של סבתא של רבא רבא שלו. הוא אומר, מהכללות שלי, אני לא יודע איך הוא הגיע אחרי שעתיים ורבע, הרב. הוא אומר, הרב, אני יושב בתחנת דלק, ואני מקלל אותו, ואני מאחל לו איחולים, הלוואי לו פאנצ'ר, ויעבור חזיר בר, והוא יעשה עם הזה, הוא יתגלגל בזה, והוא יהיה בתאומות, ולא ימצאו אותו, עד ריקבון. הוא אומר, והרב, אני בן 30, חילוני, חוזר מאוד, הוא מחפש עבודה, עבודה ראשונה שלי גמור. מה זה כבר מיואש, אמא שלי יושבת לי פה המרוקאית, אבא שלי, הטריפולטאי יושב לי פה, ואת הרווק, ומה עם נכדים יאבו ינה, ויאבו יזה, וגמר אותי, ואני מרגיש קינים. אומר לי הרב, איזה מישהי, אני שומע ככה מהחלון, מישהי בא ככה עם האוטו ככה, פלק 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 פלק. הגלגל הקדמי התפוצץ לה. התפוצץ לה, היא כנראה באה, עמדה לידי אבו שאני חיכיתי לה כלב, והיא יוצאת כזה החוצה, תופסת את הראש. אני כזה הסתכלתי. יצאתי החוצה. עכשיו אני יודע, ג'נטלמן הרע. שם אמרתי לה, קוש קוש. צריכה עזרה? אז היא אמרה לי, לא, אני לא יודעת, אני... האוטו, שמה האוטו, ואתה יודע, ופתאום פוצץ לי, ואני... אני אמרתי, אולי קיללתי אותה בטעות. היא גם אמרה לי, זה כבר, אני ככה 20 דקות, ואני בדיוק חישבתי לפני 20 דקות, קילל. והוא אומר, אני כזה יצאתי, הורדתי את הזה, ככה זה, אז אני פה, חילה זה. חילבתי לה את הגלגל, סידרתי לה את הצמיג באור, לעצמי אומר, עד היום אני אמצמיג, אני רזרבי אין לי. ואני סידרתי לה, שמתי לה בחזרה את הזה של המטען, ואמרתי לה, סילה, שלום נשמה, תורי מצחה משהו, אני פה. אומר הרב, ומה היא סיפרה לי? שעכשיו היא חזרה מהחבר שלה שכבר הם שנה ביחד, והוא אמר לה שהוא מבקש להיפרד. ביקש להיפרד. אני ואת לא מתאימים. הוא החליט, הצדיק. אני ואת לא נשנה את העולם. הבטחנו זה לזו, ברגע של חולשה, שאם זה ייגמר, נגמור אם זה יפה. אני יודע, את יודעת, חרת, לא משנה. והוא מה אמר לה, ואת עצובה כפרה? ואת כאן, מה אני, ברור שאני עצובה, מה, חשבתי תהיה חתונה? אומר לה, שמי, אני לא איזה פסיכולוג גדול, אבל אני עזרתי להרבה אנשים בחיים שלי, אני באמת, הוא באמת, באמת יש טוב, יש לו לב טוב. אם את צריכה משהו, אני מבטיח לך, באמת, קשרי אליי. הוא אומר, זה לא התקופה של היום, נכנס, היה לו איזה נייר ודף, רשם לה 050, 40-40, 940, נתן לה את הטלפון, אמר לה, אני אשמח אם תתקשרי אליי. היא באמת לא עבר יום, לא עבר יומיים, הרגישה בדד, התקשרה אליו. אומר הרב, אני 18 שנה נשוי לה. יש לנו 7 ילדים. האישה הזו שינתה לי את כל החיים. ועכשיו היא חוזרת בתשובה מהשיעורים שלך.
ואני התחלתי לחזור בתשובה, ואני מבין שהכלב הזה שלא שילם לי, הוא אחלה גבר. הוא לא כלב, הרב. אני מת עליו. דע לך, אם בא לו שאני אעבוד עוד כמה חודשים, אני אעבוד אצלו באהבה. אומר לו, הרב, אני הבנתי, אין מקרה בעולם. אין מקרה. השם עשה שאני אחכה, השם עשה שהכלב הזה ייתן לי לחכות, השם עשה שהיא תעשה פנצ'ר, השם עשה שאני אעמוד שם, השם עשה שהיה לי, השם עשה הכל, היום אני אבא לשבעה ילדים, מהצדקת הזו, אני מת עליה, רק תגיד לה שתעזוב אותי, התחרפנה. לאט לאט, לאט לאט, כיסוי, לא יודע, פתאום קיבלתי פרצוף בלי שיער, הרב, קשה לי, אתה יודע, אני קליפה כולי נחשים. מה זה מתוק, רבי דוד? אמרתי לו, היום אתה מבין שהכל אומר לי מהמקרה הזה, גם שהייתי חי בלי הקדוש ברוך הוא, הייתי יודע, הכל ממנו, הכל לטובה. ולפעמים אני רואה אנשים עם כיפה, אומרים לך, מה, ככה? למה ככה? מה? באמא, אני אומר לו, תקשיב, מה, אתה דרוזי. אמרתי, למה אני דרוזי? אמרתי, גם לדרוזי יש כיפה. רק חסר לך את השפם הזה עם המכנס טיטול. אחרי השיעור הזה, אני רוצה שתצאו מכאן כפר סבא, מאמינים ובטוחים. במי? במי שאמר והיה עולם. כל ממנו.